אהלן חברים, יש לנו פה דירה בשיפוץ שהלקוח עשה מטבח חדש. פה לקח בחשבון שהנקודות מפריעות, להזיז את הנקודה הזאת לכאן ואת הנקודה הזאת להעלות אותה למעלה. תכף נעשה הוזזה של הנקודות ונצלם לכם. יש לו פה בעיה במטבח שנתנו לו הזנה 1.5 לשקעי שירות פה ופה, וזה הולך מפה לתנור גם 1.5. עכשיו אנחנו נעשה לו 2 קווי כוח מהלוח חשמל. ניתן לו את החוטים של 1.5. כל ההזנה של המטבח הגיע מפה, מקו של תאורה. מפה הוצאנו את החוטים, היה כל ההזנה של המטבח. 3 נקודות. אנחנו יוצאים עם צינור לנקודה החדשה, עם הזנה נפרדת. פה נתנו הזנה 2.5 חדשה מהלוח חשמל. עכשיו משחילים מהשקע השני גשר. שקע כפול תנור במיקרו, שקע שירות. מפה השחלנו קו כוח לשקעים האלו, תכף יתייבש, נרכיב אביזרים, אחרי זה עושים קרמיקה והוא ירכיב אותם מחדש.